יהי דבר אדוני עליונה בין עמיתי לאמור. קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. ויקם יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני. יונה, קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. יונה, קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. יונה, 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 יונה. בסדר, יונה, קום לך אל נינווה. הנה, הנה, אני הולך. כן, אתה הולך לנינווה? אני הולך אל נינווה. יופי. יופי. ואל תשכח להגיד להם שעלתה רעתם לפניי. אמרתי כבר בפעם הראשונה. יופי. יופי. לא, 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 חבקוק, לא, לא, אתה נשאר שם. אני עובד עם אידיוטים. הפסדנו. קאט, קאט, חיים, זה לא מתאים. מה קרה? אתה לא יכול להגיד הפסדנו. אבל הפסדנו. כן, אבל זה לא החדשות שלנו, זה החדשות של כל המדינה. תגיד משהו שידבר לכולם. כולם, בסדר, צודק, על מה חשבתי. לאותם ומתי... לאותם ומתי. לאותי... אוקיי, יש לי. אקשן! לאותם ומתי... הלכה המדינה. קאט, קאט, חיים. מה, אמרתי מדינה, זה פונה לכולם, לא? חיים, אתה חייב להיות יותר ממלכתי. הרמתי את הילד בצורה ממלכתית? אולי ככה, או ככה? ככה, הפוך, איך? לא חשוב, בוא נעשה עוד טייק, הפעם תנסה להיות קצת יותר ניטרלי. ניטרלי, בסדר, הבנתי. אבל, רגע, איך סגרנו, ככה או ככה? ואותיי ואותיי, הפרנקים ניצחו. קאט, קאט, חיים, אתה לא יכול להגיד את המילה הזאת בטלוויזיה. איזו מילה, גבירותיי ובותיי? לא, פרנקים, זה לא נשמע טוב. אתה צודק, זה בגד כיפת בראש מילה. גבירותיי ובותיי, הפרנקים ניצחו. חיים, אם אתה לא רוצה לעשות את זה, אני יכול להביא את שרי רז. שרי רז? כן. אתה יודע שהיא אישה. טוב, זה לא שרי רז, אבל נמצא מישהו. בסדר, בסדר, תן לי רגע. אני מוכן, תן לי את זה. ואותיי ואותיי, מה הפח זבל הזה שבחרתם לראש ממשלה? קאט. מעולה. באמת, אהבת? כן, אולי נקצץ את זה קצת בעריכה, אבל יש לנו את זה. לא לגעת, אדוני, לא לגעת. מחפש משהו? כן, האמת שאני מחפש אליל חדש. טוב מאוד, טוב מאוד. יש לך כיוון? מה היה לך קודם? עד עכשיו הייתי מאוד חזק בבעל, אבל לאחרונה קצת ירד לי. לכולם ירד לאחרונה מהבעל, כי זה רק אל גשם. יש דברים בחיים חוץ מגשם. כן, יש לי משהו בשבילך. תראה. תראה קודם כל איך זה מגיע, תראה איזה אריזה יפה, ראית איזה יופי. עכשיו זה נפתח ככה, פה אתה פותח,
המולך. תראה איזה יופי של דבר. יש לו יציאה לקטורת, יציאה לישן, הוא טוב למלחמות, לתבועה, לגשם, לכל דבר. הבעיה היחידה שלו, שהוא צורך קורבן אדם. בסדר, בסדר. זה כמובן חסרון, אבל לפעמים זה גם יתרון. כן, תשמע, אבל האמת שזה נחמד, אבל אני מחפש יותר משהו בכיוון של איזה... אין פריון. סליחה, לא, לא הבנתי. אין פריון. מה? אין פריון. הפריון? מה זה הפריון? אל פריון! אל פריון! בסדר, מה קורה? אז תגיד אל פריון, לא, לא הבנתי. או, יש לי משהו נהדר. יש לנו את הגרסה הזאת. וואי, איזה יופי. ויש את זה בעוד כמה גדלים, אבל... כמה זה? זה 10 זוזים. יונה! יונה, אני רואה אותך, אני לא עיוור. נו, צא! נו, נו, נו! בסדר, בסדר, שמעתי אותך. מה אתה חושב, תגיד לי? שלי נעים לרדוף אחריך כל הזמן, מה, אני גננת? בסדר, אני הולך אל נינווה, אתה מבין את זה ברגע. אז לך כבר! אני הולך, אני הולך, אני הולך. אני לא מבין למה פעם אחת אתה לא יכול לעשות מה שאני מבקש. טוב, מה, אתה כועס עכשיו? אני לא כועס, אני מאוכזב. אך, תאמין לי. איזה יופי. תגיד, אתה יכול להשיג לי אולי אחד כזה? לא, כזה יש רק אחד. אבל עשית בחירה מצוינת. בשבילך. זה הרבה יותר טוב. יתראות, יום טוב. בבריאות. אין לי לי, אין לי לי. אלוהי הבעל, במבצע, אין לי לי. נון? כן, סנאית. יש כאן מישהו לפגוש אותך? מי זה? סוכן 144. סוכן 144. שם הוא פולארד. יונתן, ג'ונתן, ג'י, ג'וני, ג'וני, פרפוני, ג'ון, ג'י, ג'וני, פולארד. האיש והאגדה. סוכן 144, טוב שבאת. ממשלת ישראל בדיוק סימה להכין את המשימה הבאה שלך. ריגול בתוכחי יצי אמריקאי. Oh my God. לרגל נגד המדינה שבה נולדתי וחייתי כל חיי? מה אתה דואג? אנחנו נשמור עליך. אני יודע. מי ישמור עליי אם לא המדינה ששלחה אותי? אוקיי. אוקיי. קדימה. מה יש לך בשבילי, נון? סופית. נון, סופית. אוקיי. נון, סופית. ממשלת ישראל משקיעה מיליונים באמצעי ביון מתקדמים כדי לעזור לך. שים לב. מחשבון. לכאורה. וואו. גם לאויב זה נראה מחשבון כיס פשוט. אבל אם אתה מקיש את הספרות 7-1-0-7-0, מה יוצא לך פה? סרסור. סרסור. וואו. Yeah. ידעתי שאני יכול לסמוך עליכם. עוד לא ראית כלום. גם עם זה אני יכול לכתוב סרסור? הרבה יותר. שים לב, תן לי אותו שנייה בזהירות. נראה אותך, עוצר אותו על 9 מיד. מיד. וואו. והוא עושה גם אור. וואו. אני לא יודע איך להודות לכם, נון. סופית. סופית. כן. I'm sorry. אבל עם כל הכבוד לדברים שכבר נתת לי, אני מרגיש שאני צריך נשק. נשק? כן. ממתי מרגל צריך נשק? אתה רוצה נשק, תקבל נשק. תודה רבה. אקדח. סיכות. ידעתי שאני יכול לסמוך עליכם. זה הכי טוב שיש. זה יכול לשדך לך איזה 30-40 דף במכה אחת. וואו. כן, כן. מדינה שלמה עומדת מאחוריך, 144. קדימה, שדך את הבני זונות. וואו, תודה רבה לכם. ותודה על האמון שממשלת ישראל נותנת בי. אז יופי, שיהיה בהצלחה. סנאית, תכניס את האמריקאים. או, היי גייז. וואט? לא, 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 רגע, זה לא מה שאתם חושבים. תגיד להם, נון! נון? סופית, נון סופית. אני מכיר אותך בכלל? תתבייש לך! כל הכבוד לך. לרגל ככה נגד המולדת שלך? אנחנו המולדת שלך. אתה הולך לשבת בכלא המון שנים. אתה באמת הולך לשבת הרבה שנים בכלא. תקים. אל תדאג, אני אחכה לך.
גם אני אחכה לך. אני התכוונתי אליו, סליחה. ג'יזוס. טוב, תראי. תרדי למטה, תקני לי את הסיגרים היותר קצרים, בסדר? היותר קצרים. כן, yes, וגבינה פילדלפיה. חצי חבילת קרם ידיים, כפפה. ואיך קוראים לאחד של מצילתיים? מצילת? מצילת. כמובן שאת בני יצחק, וסכין ענקית. הייתי מנצל את הזמן כדי להתחבר יותר לצעירים. אז הייתי לוקח איתי את הרשב"ת, רבי שמעון, בעל הטוויטר. היא בודד? שוב? דבורה, שיהיה לי עם מי לדבר. את ביטוח לאומי. אתה יודע שאני גם מדבר את שפת הציפורים. מה? היא אומרת, הנה ראש נחמד לחרבן עליו. למה קעקע? סוס למכירה. סוס למכירה. סוס, סוס. סוס למכירה. נראה שזה רק אני ואתה, אה, סוסי? אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע. חופשיים מהמוסכמות החברתיות. אצלכם אין חוקים, אה, סוסי? אתם רצים חופשי, כל אחד עושה מה שבא לו. אין אצלכם נכון, לא נכון. מותר, אסור, הכל הולך אצלכם, אה, סוסי? אוי, תרגע. יונה? וואו, מעניין איפה יונה. חבל שאני לא אלוהים, כי אז הייתי יכול לראות הכל ולדעת הכל, ואי אפשר היה לעבוד עליי. רגע, אני כן אלוהים. יונה! סדר! סדר! לך אל נינווה! אני הולך אל נינווה! אני הולך! אבל הפעם באמת! באמת! אתה רואה שאני הולך! אז מה? יופי! ואתם שם, תמשיכו, זה בסדר, אני לא פה. חברים, בואו נרגע, ערב טוב, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של יצא הפרשנים, לימיני, פרשן התורה, האדיר, המופלא, הנערץ, רשי. ערב טוב. ולשמאלי, איש קטן, מריר ואומלל, קסוטו. ערב מצוין. והנושא הראשון שלנו הערב, עקדת יצחק בעד ונגד. בואו נתחיל איתך, רשי. אני בעד. קסוטו? אני נגד. אופה, פתיחה סוערת יש לנו פה. רשי, אתה, אנחנו מבינים, פרו עקדה. מדוע בעצם? האם זה בגלל שכשאברהם מעלה את בנו לעולה, הוא למעשה מודה בכפיפותו לבורא עולם? לא, קרא לי מיושן, קרא לי רומנטיקן, אבל אני סקר של עקדות. ואתה קסוטו? אני עדיין נגד. למה? כי זה מוגזם, מה אנחנו עושים פה? הורגים ילד כדי להראות מסירות? סליחה, אבל הילד הוא עבודה של אלוהים. זכותו של הקדוש ברוך הוא להגיד, פאק, טעיתי עם הילד, תעזדו אותו. אה, קסוטו, אתה לא מתכוון לשתוק על זה, כן? אה, זה ידוע שרשי הוא הביט של אלוהים. וואו, זה קרב. כן, כן, אצלך, כל דבר שאלוהים אומר זה קדוש. אצלך ואצל הסנדרין, הסמרטוטיאדה שם, הקולקציה של עסקנים גונבי דעת. אוקיי, אוקיי, אבל למישהו פה יש כתב על שמו, וזה לא כתב קסוטו. לפחות את הכתב שלי מצליחים לקרוא. וואו, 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 ממש נהיה פה חם, רשי. רגע, אני עובד על משהו תכף. בסדר גמור, תעבוד על זה, קסוטו. האם היית מעדיף לראות משהו אחר במקום עקדה? מחזמר, אבל עם תיבושות מושקעות. ונעבור לנושא השני של סדר היום, חיסול נביאי הבעל בעד ונגד. אני בעד. נגד. מה זה, יצאנו מדעתנו? לרצוח 450 נביאים? שיחסו 350. אני בעד. ונעבור לנושא החם של הערב, צייפי גברים בעד ונגד. אני בעד. נגד. נחשים. בעד. נגד. ובעד? אני בעד. אני נגד. יש לי. מה? מצאתי יציאה ממש טובה על קסוטו. באמת. מצטער, תם זמננו, אנחנו חייבים לסיים. אני בעד. אני נגד. אז בכל זאת נמשיך. אונס הפילגש בגבעה בעד ונגד. בעד.
ברור, מה הייתי צריך לשאול? תודה רבה. נתראה בתוכנית הבאה שלי, יציל הצרכנית. תודה שהייתם איתם. נס טוב פעם. לא, אתה נורמלי, למה אני שומע? אני נראה רק כמו איזה רעודס. אבל אתה באופן אישי, לא מגיע לך. אלוהי, כאן יונה. רע לי. אנא ממך. עשה נס והוצא אותי מהמאיים המצחינים של הדג הענק הזה. ואם אפשר גם שזה יהיה דרך הפה ולא דרך הרבה. איי! איי! מה זה? איזה דג מעצבן! אוף! גפטו? מי אתה? מה, אתה לא מזהה אותי? לא. פינוקיו. איזה פינוקיו? פינוקיו, פינוקיו? אתה מכיר אותה הרבה פינוקיו. יפה חבוד, יונה הנביא. שלום. שב, בבקשה, תרגיש בבית. יאללה, תדע לך, אני ממש התרשמתי מהסיפור שלך. תודה. כל הקטע הזה עם האף והקרקס. איך אתה הגעת לפה? הייתי על ספינה, ואז זרקו אותי ממנה, ואז הדג בלה אותי. איך אתה? אני הייתי על ספינה, ואז זרקו אותי ממנה, ואז הדג בלה אותי. איך אתה? הייתי על ספינה, ואז... רגע, לא דיברנו על זה כבר? אה, כן. תגיד רגע, אני מוכרח לשאול אותך. כל הקטע הזה בסיפור שלך עם הצרצר המדבר, זה אמיתי? זה קרה באמת? בטח שזה קרה באמת. כל מה שכתוב בספר פינוקיו קרה באמת. וואל. מה, למה? לא, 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 שום דבר. רגע, והקטע הזה עם הפייה הכחולה? הפייה הכחולה אמיתית לגמרי. זה דוקו. תירס. תודה. בבקשה. פינוקיו. תגיד, אני גם חייב לשאול אותך משהו. הקטע הזה שזרקו אותך מהספינה באמצע השערה, זה קרה באמת? בטח. הבנתי. מה? כלום, כלום. תקשיב רגע. כל מה שכתוב בתנך קרה באמת. כל מה שכתוב בתנך קרה באמת? גם הקטע של משה והסנה הבוער? קרה אחד לאחד. אתה בטוח? 100% אמיתי. הבנתי. אחרי שנמכר על ידי אחיו לעבדות, הסתבך יוסף בפרשיית מין מביכה והושלח לכלא המצרי. יוסף, זה התא שלך. סטופ, סטופ, סטופ. מה קרה? לא טוב לי פה, אני רוצה את האחר. מה זאת אומרת? סידרנו לך חדר עם נוף לחצר הוצאה להורג. הנוף ממש ממש קסום, אבל לא טוב לי פה, אני רוצה את האחר. אבל זה תא פרימיום, אנחנו בדרך כלל מכניסים לפה 200 ראש לתא כזה. תגיד לי, מה אתה לא מבין? טומטומון אנטישמי. לא טוב לי פה, אני רוצה תא אחר. יו, למה שעה כל דבר? בסדר, אפשר לדעת מה בדיוק לא טוב לך פה? האקוסטיקה. האקוסטיקה? איי, איי, וואו! נוראית, ממש. גם אין לי בכלל למי לספר פה את החלומות שלי. לחץ. יותר טוב, יוסף? רגע. איי, איי, אחת, ובחלומי! ובחלומי! כן, הרבה יותר טוב. יפה, תראה, גם סידרתי לך שני אנשים שיקשיבו לחלומות המשך. מה זה, אני לא מבין, אני ביקשתי מפורשות שלא יהיו איתי מצרים בתא, לא? לא, אלה מצרים פרימיום, מה זה? זה שרים אצל פרעה. באמת? כן. היי, מה ניש? מה ניש? איזה שרים אתם? אני שר המשקיעים, וזה שר האופים. שר האופים? לא, מה קרה? שר הממרחים היה תפוס פשוט? למה אתה מדבר לא יפה? שר האופים זה מקצוע מאוד חשוב. עונה, הבן אדם עשה רפורמה רצינית בתחום המלוכים. הבורקס בצורת פירמידה עם שפיץ בסוף, זה פיתוח שלי. סוהר!
אני רוצה את האחר, לא טוב לי אותו. מה עכשיו, יוסוף? לא, אני לא מבין, אתה לא מצפה שאני, הבן המועדף, מאור הגולן, יושב בתא אחד עם שר התה ושר הסמבוסק? לא טוב שלא הבאת לי את השר לעניינים הגבולים. סליחה, יוסוף, וואלק, אני לא מעביר אותך עוד תא עכשיו. אבל הם אנטישמים! אלה, מה פתאום? אלה שמאל מתון. מתון? מתון אנחנו, שנינו מתון. כן, הם הרגע אמרו שאני יותר יפה מהם, שאני יותר חכם מהם, ושאני יותר טוב מהם עם כסף. מי אמרת? אנחנו לא אמרנו. אתה אמרת? לא אמרתם. לא אמרתם, אבל זה נכון, אז בטח חשבתם. לא, אתה מבין? כואב להם, כואב להם בפנים לראות יהודי שמצליח. לא, אני לא יכול להישאר פה, יש חשש אמיתי לחיי. ביי. היי, מניש. וואו, אתה ממש לוח מודעות מעליך, אתה, אה? תסתובב רגע, מה זה, מה כתוב לך שם? פה, אין כמו אמא. איך אין כמו אמא? אין כמו אמא כותבים עם חיפושית, זה צפרדע. אין כמו לזיין את אמא. זה לא היה חכם מה שאמרת. לא חכם. חבוב, אתה מדבר עכשיו עם יוסף הצדיק, מגאון של אבא, פותר החלומות. וואלה? כן. אז בוא נראה אותך פותר לי חלום. אם תספר, אני אנסה לפתור. שאתה האישה שלי. הגעת לנינווה, מה אתה צריך? יש לי מסר מאלוהים. אוקיי, מה המסר? הוא אומר שעלתה רעתכם לפניו. אוקיי, אני יודע. מה? הוא קפץ לפה לפני 3-4 שבועות, אמר שהוא לא מרוצה. הקשבנו לו. עכשיו הכל יותר טוב. באמת? באמת, אלוהים? אני הייתי בתוך גג! עד עכשיו לא יוצא לי ירח מהבגדים! רגע, מה, אתה יונה? כן. הוא ביקש להעביר לך מסר. הוא אמר שתקפוץ לאשור ותגיד להם שעלתה רעתם לפניו. הכל בסדר, חבוב? מה? לא, לא, עלה לי הדק. קום לך אל נינווה, אל נינווה העיר הגדולה. קום לך אל נינווה יונה, יונה. קום לך אל נינווה, אל נינווה העיר הגדולה. קום ותינה ויונה. משודרת בחסות